אתה מרטיב אותי, תן לי להוציא את הפקק. תיזהר על העיניים. כנראה שהדג שחה לים. ומה יקרה לדג שלי אם יוצאו את הפקק של הים? לים אין פקק. שתמצא בדרך או תקבל, שים בתוך המזוודה הזאת. אם יש לך בעיה, תתקשר בטלפון הזה לקבלת עזרה. אם אתה רוצה לעזוב אותנו, לחץ על העלה. עמוד ככה, נרדם לי הסנפיר. צריך להכניס צדף כדי להשתמש במכונה. חדשות הים שלנו! חדשות הים שלנו! חדשות הים שלנו! רע! היום! חדש! רע! החדשות היום רעות! היכן הפקק הגדול? הפקק הגדול נעלם אתמול בלילה! המשטרה מחפשת את הפקק! כל המים יכולים לצאת מהחור הגדול! מי יכול לעזור לנו? מאפיית פרנסואה הטובה בעולם. מאפיית פרנסואה הטובה בעולם. קנה ולא תצטער. Thank you.
שיו, הדג הזה לקוט ברשת. חייבים לשחרר אותו. מזל שהגעת, שחררתי מפה. אחת, שתיים, ארבע. צו מוזר. אתה נראה בתוך הצנצנת הזאת כמו כרוב חמוץ. אני לא כרוב, אני צו חמוץ. למה אתה חמוץ? כי מישהו לקח את השריון שלי. אל תפריע לי. אני לא מסכים שיסתכלו איתי בטלוויזיה כשאין לי שריון ואני ערום. שלום, מדברת מזכירת מפעל הגלים. המנהל נמצא כרגע בפגישה והוא יחזור מאוחר יותר. ברוכים הבאים לספינה הישנה. תוכלו להגיע בכל שעה, מחכות לכם המון הפתעות. בואו ותהנו. פיאט פרנסואה, שלום. עוגיות וקואסונים הכי טובים, במחירים הכי זולים, דה-דה-דה. הלו, איזה מין דג אתה? בחיים שלי לא ראיתי כזה דג מוזר. אני לא דג. אז מה אתה? גפילטה פיש עם גזר על הראש? לא, אני ילד. אתה רוצה להזמין עוגה? אני באמת רוצה עוגה טעימה. יש לי עוגה משהו משהו בשבילך. וואלה, חסרים לי כמה חומרים להכנת העוגה. הנה, קח את הרשימה הזאת ותביא לי את כל מה שרשום כאן. הבאת לי את החומרים החסרים להכנת העוגה? אני צריך להביא לך קצף, 10 סוכריות פנינים, וריבת צמחים אדומים. יש לנו את הקצף! Come on.
להשתמש במכונה. יש לנו את הקצף וסוכריות טעימות. לשמור את המשחק? כדי לשמור את המשחק, שימו את הדיסקט באחת הצדפות. אתם בטוחים שאתם רוצים לצאת? ביי ביי. צריך להכניס צדף כדי להשתמש במכונה. בלון. חתול, חתול, דג, צדף, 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 ביל, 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 כלב. Thank you.
בית הצב, הפקק הגדול, בית הקרישה, מפעל גלים, דגים אוכלי זבל, בית דגי הנעליים, תחנת משטרה, מאפיית פרנסואה, הספינה הישנה. צריך מפתח כדי לפתוח את התיבה. כן, רצית משהו? אתה מהדואר? אני לא מהדואר, אני מהגן של שולה. בשביל מה באת אלינו? הבאת לנו משהו? או, יופי! הבאת את החבילה שנעלי שכח בדואר. בוא, ייכנס ילד נחמן מגן שולה. איזו הפתעה! זאת חבילה מדודה פלורה, שיודעת לעשות את ריבת הצמחים האדומים הטובה בים! איזה כיף לנו! אם אתה רוצה קצת מהריבה, אז תביא לי כלי ריק. אם אתה רוצה קצת מהריבה, אז תביא לי כלי ריק. שהחזרת לי את הבית. עכשיו, אם תרצו, אני מרשה לכם להסתכל בטלוויזיה שלי. יש תוכניות מאוד מעניינות. ספרו רב המכר של דוד גרוסמן בגרסה אינטראקטיבית מרהיבה המשלבת פעילויות ומשחקים לשיפור החשיבה והכושר המילולי. עם כניסתכם לחדרו של איתמר תוכלו לשחק במשחקים שונים ולהקשיב לדוד גרוסמן הקורא את הסיפור. את ההפתעות השונות תגלו לאורך כל הסיפור על ידי הקשה על כל אחד מהעצמים שנמצאים במסך. במסגרת הפעילויות ישפר הילד את יכולת ההבחנה בפרטים, יעשיר את אוצר המילים, ישחק במשחקי זיכרון ויגלה הפתעות חדשות גם לאחר שעות רבות של משחק. המוצר זכה לתואר המוצר הטוב ביותר לשנת 95 בתערוכת אינטראקטיבית 95 ולמוצר השנה בעיתון הורים וילדים. מוצר זה זוכה להצלחה בינלאומית, הוא כולל גרסה עברית ואנגלית על אותו תקליטור. המוצר מומלץ לגילאי 4 עד 8. איתמר צייר החלומות. איתמר צייד החלומות הינו ספר מולטימדיה מרהיב וחדשני הממשיך את הצלחתו הבינלאומית של הכותר איתמר מטייל על קירות. משחק זה משלב חוויית קריאה אינטראקטיבית עם 15 פעילויות לפיתוח החשיבה והדמיון. במהלך העלילה יתלווה הילד לאיתמר ויפגש עם דמויות מרתקות. הילד יתמודד עם מצבים שונים ופחדים המופיעים בחלומו של איתמר תוך מעבר מרהיב בין מציאות לדמיון. 15 הפעילויות השונות הנמצאות לכל אורך התוכנה מכילות משחקים במגוון רמות קושי לפיתוח החשיבה והדמיון. הספר משלב קריינות מלאה של דוד גרוסמן, מוסיקה מקורית ומאות אפקטים קוליים ההופכים את המשחק לחוויית קריאה אינטראקטיבית מרהיבה. איתמר יום הולדת. תוכנה מהנה הכוללת משחקים ופעילויות שונות לגילאי 4 עד 8.
בהמשך להצלחה הבינלאומית של סדרת איתמר, פותח מוצר המשך זה הכולל משחקי אותיות, משחקי מספרים ומשחקי חשיבה במגוון רמות קושי. משחקים אלו מהווים יחד ערכה מלאה המקנה לילד מיומנויות למידה בסיסיות המכינות אותו לקראת הגן ולקראת הכיתות הראשונות של בית הספר היסודי. המשחקים כוללים משחקי הרכבה בתנועה, משחקי בנייה וקורדינציה המשלבים לכל אורכם משובים המאפשרים לילד לעקוב אחר התקדמותו ולשפר יכולות למידה בסיסיות. בנוסף למשחקים יפגוש הילד משחקי יצירה שונים ההופכים את המחשב לסדנת כתיבה ליצירת כרטיסי ברכה ולעיצוב ניירות מכתבים וברכות לגילאי 4 עד 8. איתמר מטייל על קירות. ספרו רב המכר של דוד גרוס. אמש נעלם הפקק הגדול. המשטרה עסוקה בחיפושיה אחר הפקק. כתבנו אלמוג פישביין יצא לשטח. נמאס לי כבר לעמוד פה. אני לא יודע, לא יודע עוד כמה זמן אני אחזיק מעמד. שנים שלא הייתה מאומה כזאת. מה? נעלם משהו? כל הבעיה זה שהמשטרה אף פעם לא עושה שום דבר. ומה יש למשטרה להגיד? למשטרה אין כל תגובה. העוגות של מאפיית פרנסואה פשוט אחלה. במאפיית פרנסואה תמצא מותק של עוגה. מפעל גלים בקצף החיים, בקצף החיים. במועדון הקונחיות הרוקדות תמצא את הסוכריות הכי טעימות. ואלה תוצאות משחק הכדורגל. וזה סוף החדשות. נעלם הפקק הסרט הבלתי גמור. פרויקט חדשני ורחב היקף משותף לבית התוכנה קומפדיה ולהד ארצי ומשלב טכנולוגיות תלת ממד חדשניות במשחק מרתק. בסטודיו ליצירת סרטי אנימציה יפגוש הילד בבמאי סרטים צעיר. הילד יעזור לבמאי בהרכבת סרט ובשילוב הגיבורים בתוכו. תוך כדי ההרפתקה על הילד להתמודד עם מגוון פעילויות ואתגרים המפתחים יכולות חשיבה ולמידה. תוך כדי המשחק, בונה הילד בעזרת גורדי סרט שלם ומתאים לגיבורים המופיעים בו מלל, אופי ואבזרי לבוש שונים. גורדי, המלווה את הילד, עוזר לו ומנחה אותו תוך מתן חיזוקים על אופי וקצב ההתקדמות. הפעילויות המשולבות במשחק כוללות מגוון רמות קושי ומספקות שעות רבות של משחק והנאה. שפע הפעילויות מפתחות מגוון כישורי למידה תוך כדי משחק הרפתקה. גן הפלאים. המשחק מיועד לשיפור היכולת הפסיכומטרית לגילאי 3 עד 6.
הילד הטוב שהביא לנו את החבילה. בוא, ייכנס. בבקשה, ילד נחמד. תודה רבה. Les vents, les jantés, oh, des becs, oh, les gilets vont. Yofi, yesh la neuriba, vetsarir, od sukariot, vekitsef. Yesh la nou kvariba, vesukariot, rak khaser la nou haketsef. Riba, yesh la nou. Ketsef, yesh la nou. Vesukariot gam, yesh la nou. עכשיו אנחנו יכולים להכין יופי של עוגה. צריך לשים את החומרים לפי הסדר. הקצף מונח במקום. תסתכל על הרשימה. ושים את החומרים לפי הסדר. הריבה מוסיפה המון טעם. אוללה, יש לנו עוגה מהסרטים. קח אותה ותעשה חיים. אונשתה לבירן דרול, אונש פילסברי, עמק דדה עזית דפן, אונדלון לבקינג בור, אונזבי לבונשתו, אונלווין דברי, אונפון דתו דארק טריומפ, אונלשי למררי. Thank you.
אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אישה תינוקת, ממש מוזר. והי, הנה הפקק. עכשיו אני מבין מה קורה כאן. הקרישה התינוקת הזאת חושבת שהפקק זה מוצץ. צריך לשכנע אותה שתוותר עליו. מישהו פה רוצה עוגה טעימה? יש! הצלחנו לסדר את הקרישה. נוכל סוף סוף לקחת את הפקק. יופי! יש לנו את הפקק. עכשיו הכל יהיה בסדר. עכשיו לא צריך לדאוג יותר. הפקק במקום. כל הכבוד! הצלחתם להציל את הים! איתמר מצא את הפקק! איתמר מצא את הפקק! איתמר מצא את הפקק? נמצא הפקק! סוף סוף! מזל שהילד הנחמד הזה מצא אותה. שלום רב והרי מבזק חדשות מיוחד. הפקק הגדול נמצא סוף סוף, וכולנו יצאנו מכלל סכנה. כתבנו אלמוג פישביין נמצא בשטח והוא מדבר. נפלא! אז איך עשית את זה? או, זה סיפור ארוך. הכל התחיל כשה. והכל הודות לכם! איתמר, בוקר טוב. צריך לקום, כבר מאוחר.